אוקיי, מתחילים את המשחק בשלוש, שתיים, אחת. נעלתי את המחות. לא, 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 פתח את הדלת, את זונה, פתח את הדלת. כן, שוחד, יש כאן בטריות, כמו במשחק, יש כאן בטריות, אסור שמתבזבזו. סטייג', סטייג', מישהו מהם זז? סבבה, שמישהו יתחיל. אוקיי. אוקיי, הם קראו רק כולם שם, סבבה. לא, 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 אז לא. הם שלושת האלה, פוקסי לא יכול לזוז. בסטייג'. פרדי לא שם! פרדי לא שם! עוד אחד לא שם. כן, איפה, אין אתה שם. פוקסי עדיין שם הבן זונה הזה? פוקסי לא יכול לזוז. זה קפה. פרדי, הוא לא יכול לזוז. יש עוד אחד אבל. איפה, איפה זה כאן, קלוזט, אז כאן קלוזט. איפה כל ה... איפה כל המה? הגלוקים. הסטיק לייט זה נקרא... הגלוקים, גלוקים, גלוקים. מה זאת אומרת? מה שזרקתי קודם? גלו, אהו, פאו, פאו, פאו! איפה? אהו, לשטו! איפה? פאו! פרדי, פאו! הולך על גן, הולך על גן! הנה, הנה, הוא פה, הנה. אני במצלמה, במצלמה שוחת. תקע במצלמה הזה, פרדי. אל תראה בו, אל תראה בזה. אל תראה, אל תראה, זורס את זה, גם אני הראיתי כל המשחק הקודם. Surprise, motherfucker! צד ימין, צד ימין, צד ימין! סגרו את הדלת! אולי שיט, איתי סלפי, סלפי, סלפי! שוחד, תסתכל בחלון! הנה, אוקיי, גם פרדי חזר לבמה, מעולה. רק הברוד הגאי הזה. אוקיי, אוקיי, כולם ב... סגרו את הדלת! סגרו את הדלת! אולי שיט! מה? אולי שיט! זה היה פוקסי, אה? כן! הוא יכול לזוז? כן, הוא יכול לזוז! נראה לי... זה פרדי, נכון? למה פתחת את הדלת? או שיט! או שיט! רייג' קוויט? לא! בוא לקח את המפתח, איפה אתה? בוא, ביחד. בוא. לברוח! נאו גם פשוט! היי, טי, קדימה! המפתח על הידיים, המפתח על הידיים. נו איתי. אני בא, סגור את הדלת מאחורינו. הולי שיט. אני רואה למטה על המפתח, אני רואה למטה, אני רואה למטה, אני רואה למטה. איפה? צילרתי אותו, צילרתי אותו, מהר לחזור, מהר. כבר הפסתי אותו, כבר הפסתי. שיט. בוא, בוא למטה, בוא למטה, בוא למטה. אוי. איתי, בוא למטה, איתי, בוא למטה. איתי, בוא למטה. הוא בחוץ. הולי שיט! למה זה קורה? למה? הנה, פאק מי לייף, בוא מהר, בוא מהר, בוא לחדר, חייבים לחזור. לא, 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 לא. פויד, בוא. הולי שיט, איך אנשים אוהבים את המשחקים האלה? בוא בזהירות, בוא, בוא. סניקי, סניקי. אותנו. יאללה, איך אתה נדילים? רק נפתח את הדלת ונצא החוצה! יש! הוא פה בחוץ! הוא בחוץ! הולי שיט! עברנו את זה! אוי, יואו! איזה התקף לב השם ישמור! הולי שיט! יואו! הוא לא פה. הוא לא פה, הוא לא פה. אבל הוא עדיין לא בא, זה, אוקיי, הוא פה. אוקיי, אוקיי. הוא לא כאן, הוא לא בשמאל. לא, לא. די, לעזוב להתקף לי! אני לא מצליח את זה. אוקיי, אוקיי, בוא נראה מה צהוב, הצהוב. הצהוב עדיין פה! נראה להם לעשו לנו אמבוש. יש לכם מצלמה פה, פה ופה. לא, לא רוצה את זה. איפה שוחד? תראו לו, תראו לו, תראו לו. ופרדי פה. שמנו לב שוחד. אבל מה זה היה? הנה, סטייג'. אף אחד לא בסטייג'. כן, הנה, עצוב פה. עצוב. אוקיי. ההוא פה. תביא לי... הוא בסאפלר. אוקיי, אוקיי, תזוז, תזוז, אני אבדוק עכשיו. לא שוב! לא שוב! מה? נחבא אחר שמה מוכנים, רצים לשם. שלוש, שניים, אחת, גו! רגע, רגע, אבל אמרנו שהוא כאן... הוא פה, הוא פה, הוא פה, הוא פה, הוא פה, הוא פה, שוחד, שוחד, שוחד! אה, מה זה? כנס פנימה!
תפעיל את זה, הפעלת את זה? גו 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 הוא עדיין? תצא החוצה אחריך. אהההה, מה כבר? לא! רוץ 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 הגעתם את זה עליי? לא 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 שרק! יש! זה לא את זה! זה הופיע לי מול העיניים ומתתי! אתה אומר שנתקעת בו איתי. אה, נתקעתי בדלת עוד פעם? לא לא, נתקעת באיש, הנה, נתקעת בפרדי. אה, כן! אה לא, בצהוב. זה מה שאמרתי, רצתי והופיע מולי. הוא הופיע מולי, זה לא אשמתי. פוגע בדלת ועושה שם. אל, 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 אוקיי, תעשה לה שוח הדשוט בטעות. שוחט התאבד. לא, הנה. בשביל זה אני כאן, חברים. הדשוט. פרויד, אני רע בך. הדשוט. דאקה, אנחנו צריכים להתאגד, לא נגד נגד. אנחנו צריכים לשרוד, לא למות.